מי שרוצה לראות את הקדוש ברוך הוא, רואה אותו דרך העיניים שלו, דרך הידיים שלו, דרך הטביעות אצבעות שיש לנו פה. אין אדם אחד בגלובוס, יש לו אותן טביעות אצבעות. כל אחד אחר. מיליארדים בני אדם נולדו עד היום בבריאת העולם, לאחד לא היה דומה לחבר שלו. מצייר את זה ככה. זה אליפות שאין דברים כאלה. למה יש בכלל את הדבר הזה להרגיש ולחוש? כי זה נותן לך את התחושה, החספוס הזה. שימו פעם כפפות בידיים ותעבדו, תגידו לי מה אתם מרגישים. אין לי רגש, אין לי רגש. למה אין לך רגש? כי לקחו לך את החספוס מהאצבעות שלך. מי עשה את כל זה? It is a long story. זה הפיצוץ הגדול, אח שלי. זה הוא מסביר ככה, העולם נברא מאפונה, הוא אומר, העולם נברא זה, העולם עמד על שלוש פילים על צו. מסכן הצו הזה, למה עומדים עליו הפילים? מסכן, לא יכול לזוז, שלוש פילים על הגב שלו. אתה יודע איזה משוגעים. לא משנה שזה פילוסופיות ישנות מאוד, אבל אתם רואים איזה מטומטמים. מה הבעיה לומר, אדוני, יש נברא, יש בורא. מה יותר מסובך, פחות מסובך מזה. אם יש שולחן, איך אמר לו תורנוסופוס לרבי עקיבא? הלו, תגיד לי. מי ברא את העולם? הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מי אמר? הוא אומר לו, תשמע. כמו שהבגד מעיד על ההורג, כך העולם מעיד על בוראו. תגיד לי, מי עשה את הסוודר שלך? הוא אומר, מה זאת אומרת? זה ההורג? מי אמר לך? מה זאת אומרת? מי יכול לעשות? כל אחד מבין שמפה עשו בית חרושת, ובשולחן עשו בנגריה או אצל המסגר. וזה לא נהיה לבד. שום דבר לא נהיה לבד. אז איך אתם יכול להיות כזה סתום ואטום לחשוב אחרת? הוא אף פעם לא חשב ככה, תדעו לכם, אף אחד לא חושב את זה. כולם יודעים שהם משקרים את עצמם. כולם יודעים שהם משקרים את עצמם. רק מה? נוח לא לחשוב ככה כדי לחיות חיי הפקר ועוללות.